שלום, אני דוקטור רוברט לוי, אני אורתופד מנתח, עוסק בעיקר בפגיעות ספורט. הרבה פציינטים שלי ניגשים אליי ושואלים אותי על פרטים בתוך המבנה של הברך. דוקטור, מה זה מניסקוס? דוקטור, מה זה סחוס? אנחנו לא מבינים. לכן בסרטון הזה, כדי לעזור לפציינטים שלי ולאחרים שירצו לדעת מה המבנה של הברך, מה האנטומיה הפנימית, מה זה הרצועה, מה זה מניסקוס ומה זה סחוס. זהו דגם של הברך. בקדמת הברך אנחנו רואים את עצם הפיקה. במקרה זה אנחנו ננתח את הדגם ובאכזריות נוריד את הפיקה כדי לראות מה יש בפנים. הברך הוא חיבור של עצם הירך לעצם השוק. החיבור הזה הוא חיבור נייד. שני העצמות מכוסים בסחוס. בצידי הברך נמצאים הרצועות הצידיות, הרצועה הצידית הפנימית או הרצועה הצידית המדיאלית והרצועה הצידית הלטרלית או החיצונית. בתוך הברך אנחנו רואים כאן את המניסקוסים שהם כמו לוחות סחוס קשים גומיות בצידי הברך. בפנים בתוך הברך אנחנו רואים את הרצועה הצולבת הקדמית. מניסקוס הוא לוחית סחוס גמיש הנמצאת בתוך הברך ומפרידה בין משטחי הסחוסים של הירך ושל השוק. צורת המניסקוס, צורת שער. קיימים שני מניסקוסים, מניסקוס בצד הפנימי של הברך הנקרא מניסקוס מדיאלי ומניסקוס בצד החיצוני של הברך הנקרא מניסקוס לטרלי. למניסקוס מספר תפקידים חשובים מאוד. החשוב ביותר, ספיגת זעזועים שעוברים בין הירך לשוק, וגם התאמה של המשטחים, משטח העגול של הירך, התאמה שלו למשטח של השוק, שהוא הרי שטוח. במקרים של קרע במניסקוס, המניסקוס מאבד את התכונות שלו ודרגת העומסים העוברים בתוך הברך עולה. בעקבות זה נגרמת שחיקה מוגברת של הברך. בנוסף, המניסקוס הקרוע שנמצא בין שני המשטחים הזזים נעים אחד כלפי השני, הופך להיות סוג של גוף שמפריע לתנועה. לכן, לעתים פציינטים עם קרע במניסקוס מתלוננים על תחושה של נעילה פתאומית של הברך. לעתים אחרות התחושה היא תחושה של בריחה, היא יציבות של הברך. כעת כמה מילים על הטיפול במניסקוס הקרוע. טיפול במניסקוס הקרוע מתבצע בניתוח ושמו ארתרוסקופיה. ארתרוסקופיה הוא ניתוח אנדוסקופי דרך פתחים קטנים מזערים שמתבצעים משתי צידי הברך, תחת הרדמה כמובן. דרך הפתחים האלה מוחדרת מצלמה בתוך הברך. אנחנו ממששים את המבנים ומוציאים החוצה את מה שקרוע. שוטפים את הברך מבפנים ומשאירים בפנים רק את החלקים, את המניסקוס התקין. חלקים הקרועים יוצאים החוצה כדי לא להפריע לתנועה של הברך. לסיכום, בסרטון הזה סקרנו את המבנים האנטומיים בתוך הברך ובעיקר את המניסקוס, התפקידים של המניסקוס והטיפול בקרע במניסקוס. בסרטונים הבאים שלנו נדבר על הרצועות ופגיעות ברצועות. שלום.